דורים דף צדיק. אנחנו מתחילים חמש שורות מסוף העמוד הקודם. ההוא גברא דאי ציר הניתא דעלמא עלי, שעשה על עצמו ליהנות מכל העולם, <אז> אין נשיב איתתא, כי לא תני אהילך זאת אומרת, אם הוא התחתן עם אישה לפני שהוא למד כמו שצריך, אז הוא אוסר על עצמו ליהנות מכל העולם. למה הוא עשה את זה? כי הוא רצה ללכת ללמוד בישיבה, ורק אחר כך להתחתן. מה קרה? ראית בגפה וטובליה. ראית, הכוונה, הוא רץ במקל ובתרמיל שלו. זאת אומרת, הוא השתדל בכל כוחו ללמוד, ולא המציא למתנה, לא עלה בידו. <coughs> אז בעצם, הוא היה צריך להתחתן. עכשיו, להתחתן עם אישה מותר לו. וגם הוא מותר לו ליהנות מכל העולם כולו, כיוון שהוא עוד לא קיים את התנאי, עוד לא התחתן. אז אפשר היה ללכת לרב ולהתיר לו את הנדר. עטא רב אחא בר אבונה ושבשי. זאת אומרת, שיבש אותו, אמר לו, תראה, גם אם תתחתן, לא כל כך תיאסר. ואיכשהו התחתן, ואין סיבית איתה ובעצם חל עליו הנדר, ושר ושרקטינה, הוא טח את פניו ביתית כדי שהוא יבין שהוא צריך עכשיו מיד לבריות ויבוא לשאול לרב לחכם שיתיר לו את הנדר ואת יא לקמי לרב חיסדה. אז בעצם מה שרב אחי בר אבונה רצה שקולם יחול עליו הנדר ומיד יביא אותו לרב אבל הוא לא רצה להביא אותו לרב לפני שהנדר חל. אומרו ומנחכים למעי בדקייה מילתא מי חכם לעשות כך אילאו דרבחי ברבוני דגברי רבהו. למה? דכסבר דכי איכי דפליגי רבנן ורבי נתן בהפרה. שראינו שהם נחלקו במשנה. האם יכולה להפר, האם אבא יכול להפר לאשתו או לביתו? למרות שהנדר עוד לא חל, אלא שהיא צלטה את זה באם יקרה משהו. אוחנה מפליגי בשאלה שבאים לשאול את הרב. ולכן כדי לצאת ידי כל הספיקות, כל הדעות, הוא קודם כל גרם לו שיחול עליו הנדר ואז הוא הביא אותו לרב חיסדל. ורב פפי אמר המחלוקת בהפרה. רב נתן סבר אין הבעל מפר אלא אם כן חל הנדר דכתיב וחפרה הלבנה. חפרה הלבנה זה כאילו ביטוי כזה שרוצים להגיד עד שהנדר יחול. חפרה, זאת אומרת, מתי זה יהיה הפרה לבנה? בזמן שכבר היא... תהיה הבמה. איזה במה? אבל נתן אומר שכל המקיים, כל מי שנודר נדר, כאילו במה, בנה במה. והמקיימו, כאילו הקריב עליו קורבן. אז כאילו, מתי הפרה שתחול, שיחול הנדר, זה כבר יהיה כמו במה. זה כמו ביטוי כזה. ורבנן סברי בעל מפר אף על פי שלא חלה נדר. דכתיב, מפר מחשבות ערומים, כשזה עדיין רק ברמת מחשבה. לא ממש מחשבה, אלא כוונה שהיא כבר אמרה את הנדר, אבל כי כיוון שהיא תלתה את זה בתנאי, התנאי עוד לא חל. <coughs> והרן אומר, דווקא בתנאי שעתידים ליפול בו, למשל שהיא לא תשמש את האבא, כהנם שהיא עושה, כהנם משהו אם היא תעשה לפי אבא או לפי אביך וכולי. אבל בשאלה שהולכים להתרה אצל חכם, דברי הכל אין חכם מתיר כלום, אלא אם כן חל נדר. כי מאיפה אנחנו יודעים שחכם יכול להפר את הנדר? דרשנו כי כתוב, דכתיב לא יחל דברו, אז אמרנו, דברו הוא לא מחל, אבל אחרים מוקרים. את מה הם מוקרים? דווקא אם זה כבר חל. דברי הכל, אין חכם מתיר כלום אלא אם כן חל נדר. דכתיב לא יחל דברו. כך סובר רב פאפי לימי מסייע ליה. כתוב בברייתא, קונם שאני נהנה לפלוני, והוא מוסיף ואומר, ולמי שישאל עליו. הוא כל כך נודר את עצמו מפלוני, הוא גם אומר, גם לרב שיתיר לי את הנדר, גם ממנו אני נודר. אומרת הברייתא נשאל על הראשון, לכאורה הכוונה... על פלון ואחר כך נשאל על השני על החכם והיא אמרת נשאל אף על פי שלא חל הנדר אז למרות שהנדר עוד לא חל על החכם כבר אפשר להישאל על זה אז מה זה משנה הסדר היבה היא על היי של בריישה היבה היא על היילית של בריישה אומרת מה אתה שואל ומי ידע ומי ידע היא הייקה היא היי הייבטרה שאתה נאמר על הראשון ואחר כך על השני הוא לא אמר מי הראשון ומי השני יכול להיות שהכוונה לראשון שהוא הלך להישאל עליו אז אין ראייה אלא עליהם המסייע לעיקונם שני נהנה לי פלוני הריני נזיר כשאשאל עליו עד כדי כך אם אני אשאל על הנדר הזה אני אהיה נזיר אז עכשיו הוא לא נזיר נשאל על נדרו וממיילא הוא נהיה נזיר ואחר כך נשאל על נזרו או אז פה מפורש כתוב את הסדר והיא אמרת נשאל אף על פי שלא אוכל נדר, אז מה הבעיה? למה הוא חייב להישאל קודם כל על נדרו? היא באה היא על נדרו? איתשילברי היא שאיבה היא על נזרו? איתשילברי שאיבה היא על נזרו? איתשילברי שא. עונה הגמרא זה גם לא כושר על רב פאפי, כי אפשר להגיד שרב נתני. זה לא ראיה לרב פאפי. יכול להיות שבאמת רבנן חולקים. וזה דעתו של רב נוסן שאומר שגם בהפרה אי אפשר להפר עד שזה חל בפועל. עומר <coughs> אבינה אמר לי מרי אחי אמר אבוך בשמי לרב פאפי מחלוקת בהפרה אבל בשאלה דברי הכל מפר אף על פי שלא חל נדר דכתיב לא יחל דברו הכוונה דיבור בעלמא כבר אפשר להפר כבר אפשר להתיר למעמרי דלוהה ובמעשה זאת אומרת לא צריך שהנדר יחול מיתווה מה שהבאנו מקודם כראיות עכשיו נביא כקושיות כהנאים נהנה לפלוני והוא גם נודר מהחכם ולמי שנשאל עליו נשאל על הראשון, ואז הנדר חל ביחס לחכם, ואחר כך נשאל על השני. אמי, איבא יא לי ניטשיל ורישה, ואיבא יא לי ניטשיל ורישה. עונה הגמרא, איך אתה יודע ללמוד את הברייתא? מי יודע ה' ראשון וה' שני? אולי התנא מתכוון ראשון, הראשון בתור. לא דווקא הראשון בנדר. מיתווה. קורנם שני נהנה והריני נזיר נקשש האל עליו. נשאל על נדרו, אחר כך נשאל על נזרו, ופה מתנה, ואמי? היא באה, על נדרונית של והיא באה על ילנזרונית של יל ברישה. טיובתא באמת רואים שלפחות יש מנדאומן אחד אומר שבשאלה אי אפשר להישאל לפני שהנדר חל בפועל. אומרת המשנה, המשנה, בראשונה היו אומרים שלוש נשים יוצאות ונוטלות כתובה. הן גם יכולות לקבל גט וגם מגיע להן את הכתובה שלהן. זאת אומרת שהן נאמנות. ראשונה, זאת האומרת תמה אני לך. אשת כהן שאומרת לבעלה שהיא נאמנה, <coughs> לא יכול להיות שזה ברצון, אז היא מקבלת כתובה והיא נאמנת. הדוגמה, המקרה השני, אישה שאומרת לבעלה, שמיים, שמיים ביני לבינך. זאת אומרת, באיזשהו מקום היא אומרת שהשמיים יודעים מה ביני לבינך, היא מתכוונת לומר שאין השכבת זרע שלו יורה כחץ בשעת תשמיש, אז הוא לא ראוי להוליד. אז היא יוצאת והיא מקבלת כתובה. הדוגמה השלישית, המקרה השלישי, היא אומרת, נטולה אני מן היהודים. זאת אומרת, כל כך קשה עליה תשמיש, שהיא גוזרת על עצמה לא לנות מאף אחד. אז פה, <coughs> אנחנו מקבלים בזה שזה מאוד קשה לה, והיא יוצאת והיא מקבלת כתובה. היא, היא כמו אנוסה. זה היה בהתחלה. חזרו לומר שלא תהא אישה נותנת עיניה באחר ומקלקלת על בעלה. אז אמרו, האומרת, תמה אני לך, תביא רעי לדבריה, אחרת היא לא נאמנת בכלל. השמיים ביני לבינך יעשו דרך בקשה. הרן אומר, שהוא יכול לעשות סעודה כדי לפעס אותה, זה איזה עצה טובה נותנים לו. ואישה שאמרה, נטולה אני מן היהודים, יפר את חלקו, הוא תהיה משמשתו, ואם היא תתגרש מחר, הוא תתאלמן, הוא תהיה נטולה מן היהודים. היא באה היה להוא, אמרה לבעלה, תמה אני. שאמרנו במשנה האחרונה שהיא לא יוצאת מבעלה. היא לא נאמנת, מהו שתאכל בתרומה? האם נגיד היא אסרה על עצמה תרומה, לפחות לגבי זה היא נאמנת, היא לא מקלקלת פה על בעלה. רב ששס אמר אוכלת שלא תוציא לעז על בניה. יגידו שהיא לא כהנת. וממילא בניה לא כהנים, היא אסורה לכהן. רוב אמר אינה אוכלת, למה אפשר דרך לחולין? לא כל פעם שהיא לא אוכלת תרומו זה ראיה. שהיא פסולה על תרומו, היא אוכלת חולין. עומר רובה הוא מודה רב שישס שאם נתערמלה, שאינה אוכלת, למה זה? מי דהותה אם היה לה משום שמא תוציא לה אז על בניה? נתערמלה ונתגרשה, אמרי אשתו די עכשיו היא נאנסה. אז היא כבר לא תוציא לה אז על בניה מכל. אומר הפופה בדיקלן רובה רובה עשה לנו בדיקה אם אנחנו נדע לענות נכון. אשת כהן שנאנסה, יש לה כתובה או אין לה כתובה? האם נגיד כיוון דה לגבי כהן, כרצון לגבי ישראל דמי ולכן אין לה כתובה, כמו שאישה שזינתה ברצון ודאי אין לה כתובה. ודיל ממצי אמרה לי, ענו הוחזינה, אני ראויה, אתה לא ראוי, אתה כהן, וגם ראו דניסתח אף אסדהו, אז המזל שלך גרם. ואמרינן ליה, ענינו לרובה, מתניתיני מפורש במשנה, האומרת מיה אני לך, יש לה כתובה, במעסקינה, אילם מבשת ישראל. מה, היא ברצון כלום יש לה כתובה? והיא באונס, מה הבעיה? מיקום קומיצר על גברא היא מותרת לבעלה. אלא ודאי באשת כהן, היא ברצון, זה לא יכול להיות כלום יש לה כתובה? מגר עם אשת ישראל ברצון? אלא לה באונס וקטני יש לה כתובה. עד כאן, דף צדיק.